כן, בדיוק. צוצו החוצה כולם, עדי. בוא. מה? זה הכמה. לא, כולם צריכים לצאת החוצה, כן. והוא צריך להיכנס, ואחר כך אני, ואחרי זה הבנות, ואחר כך כולם. איווה. כן. אבל שמישהו יצלם אותו, מה? יאללה, תגיד את הברכה. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. בבקשה. לא נכנס. לא יודע לדפוק פה את מסמר אפילו, אתה רואה? כהרגל שתדע לעשות, מסמר בו. תן לי מסמר אחר רגע, תחזיק רגע. מסמר אחר. הלו. זה עץ או שזה